אז אני בביתן של סמסונג בתערוכת איפה 2019, ואני הולך לעשות לכם סיבוב על כל הביתן הגדול הזה, לנסות כמה שיותר, להראות לכם בזריזות. יש פה דברים מעניינים, הביתן גדול, בואו נתחיל. אז רק שתבינו, השנה פשוט מאוד, הם לוקחים תמיד את אותו מבנה, ושמים בו את כל התצוגות. השנה, אתם יכולים לראות, זה, אני על במה מוגבעת, אז יש פה, רואים את כל הביתן מלמעלה. ביתן ממש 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 גדול, ואני חושב שבואו נתחיל. אם מישהו רוצה להצטלם כאן, עם העט הענק, ועד הקסינות 10, אתם מוזמנים, בספוק. כן, אני יורד פשוט מאוד במדרגות מהבמה. ואני אלך דבר ראשון, אם אני נגד כיוון השעון. הדבר הראשון שאני רוצה לגשת אליו, זה כמובן אל ה-QLED 8K. שכאן יש לנו את התצוגה בגדלים 85, 75, 82, 98 אינץ'. QLED 8K, תצוגה מאוד מרשימה. אחר כך, צד ימין שלנו, יש את ה-The Wall, ש... אני רוצה להראות לכם, הנה, תפסתי את הכל. רגע, הוא יזוז למפרים, זהו. זה למעשה הקיר של סמסונג שמורכב מחלקים, חלקים, חלקים, ברזולוציה מטורפת. אני מאמין שמצליחים לראות את זה דרך הווידאו. זה מיועד בעיקר לעסקים, אבל יש גם המגזר הפרטי, וכאן מה שאתם רואים, אם לדוגמה אתם רוצים לקנות הביתה, או luxury living, אז זה The Wall אותו דבר. רגע, זה The Wall, זה אותו דבר, זה קטן. פה מה שאתם רואים הוא סדר גודל של 200-250 אלף דולר בלבד, אם אני זוכר נכון את המחיר. רואים מדהים, אני אנסה להתקרב, לא רואים ממש, אבל זה מורכב מחלקים חלקים חלקים ויוצר קיר תצוגה שלם. כמובן מאחור יש עוד את ה-QLED 8K. בהמשך לנושא של QLED 8K, הם פה מראים לנו את ההבדלים בין 8K לבין 4K. אני רואה את זה מול העיניים, אבל קשה לי להאמין שהשמאלי, כפי שאתם רואים, זה 4, רואים פחות טוב. כמובן שב-8K רואים הרבה יותר טוב, אבל עד שאנחנו לא נעשה ניסיונות על שידורים שלנו ולא תכנים מוזנים שלהם, לא... קשה להאמין שזה עד כדי כך. כמובן גם כאן יש עדיין את ה-8K ו-8K כאן. זה מאוד מוביל השנה. כאן משמאל זאת הבמה שהייתי עליה. עדיין. אוקיי, כאן כל הנושא של המשחקים. אז הנה הפורטנייט והסקינים המטורפים שהם עשו לפורטנייט. שימו לב את הגילאים שיושבים פה ומשחקים. אני מרגיש זקן. עדיין אתם רואים את המסכים של סמסונג הכהורים, ובנוסף אתם יכולים לראות את המחשב גיימינג שלהם. יש להם מחשבי גיימינג שהם ייצרו. זה לא מגיע לארץ, כנראה בגלל בעיות עם חוק הוא יקר מדי, אבל כאן הם משחקים עם מסכי גיימינג, וכמובן יש לנו את המסך המטורף הזה שכאילו לא מספיק שהוא קעור, עוד הוא כזה ענק לגיימינג מיועד, וגם שם יש לנו את המסך הקעור. מי ששאל את עצמו, המסך הגדול זה הדגם שלו. הלאה, יש לנו פה גם את המסכי 8K לגיימינג. עוד פעם, שימו לב לגילאים. הלאה, בואו נמשיך הלאה בביתן. יש לנו את
הפינה של The Frame, הטלוויזיה שנראית כמו תמונה, עם מסגרת, מסגרות מתחלפות צבעוניות, ופשוט מאוד זה ממש נראה כמו תמונה על הקיר. וראינו The Frame, יפה מאוד. מעבר לזה יש טלוויזיה חדשה שנקראת סריף. כאן, התצוגה שלה, וכאן יש לי אותה בצורה יותר ברורה ויותר פשוטה. הטלוויזיה שיכולה לעמוד על מזנון, או יכולה לעמוד על הרגליים האלה. זה הייצוא שלה, ככה זה המסגרת שלה, הדבר הזה. אני אישית לא התפעלתי, מבחינת טלוויזיה וגימור זה מדהים, תראו, אין כבל ימין כלום, גב נקי. באמת פריט לתצוגה בבית, אבל אני לא יודע, לא התחברתי לצורה שלה, לבליטות האלה וכולי. זה נקרא דסריף. פה אתם יכולים לראות שזה בא בצבעים שונים, אז אולי כאן זה בגדלים שונים, אז אולי כאן זה נראה יותר יפה. זה היה בורגנדי רד, ויש לי כאן את האייבי גרין. לא יודע, כולם מתפעלים מזה, אני פחות. כאן הם עושים לנו הדמיות של בית, איך כל טלוויזיה משתלבת בתרחישים שונים. אז כאן זה סוג של סטודיו. הם עושים לנו הדמיה של סטודיו, ותכף תראו את הגימיק. פשוט מאוד, תצוגה מדהימה. הרעיונות שלהם לתצוגה ממש יפי, זה אחד מהדברים שאהבתי. עכשיו עשו לנו תרחיש אחר. אני לא יודע אם אתם שומעים, אבל גם הסאונד מסביב משתנה בהתאם. יפה, אין מה לומר. הפטיפה מתחיל לנגן. מה בטור? מה עכשיו יבוא לנו? יפה, וככה זה ממשיך. יש לנו כאן את התצוגה עדיין של הפריים במגוון צבעים שאתם יכולים לראות של כל המסגרות. וכאן בצד האחורי יש עדיין את השריף עם בלוסום פינק וריינדרופ בלו. הלאה, ביטן לא נגמר, כן? עכשיו הגענו טיפה למובייל, יש לנו את הפינה של הגלקסי טאב S6 ויש לנו את ה-A90 5G, 5G שהוא חדש. יש לנו כאן את השולחנות הצוגה של הטאב וגולת הכותרת של הביטן מבחינת הסלולר זה הגלקסי פולד 5G, כפי שאתם רואים המקום מגודר, אנשים עומדים בתור בשביל לשחק עם המכשיר, זה יפה שהם נותנים, יש דיילים ששומרים על הכל, יש פה סדר, יש פה, התור הוא גדול, זאת אומרת התור אם אתם רואים הולך מסביב, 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 וזה עוד יחסית קטן, היה תור הרבה יותר גדול. אז אחרי שהיינו בגלקסי פולד, כאן יש לנו תצוגות של ה... נוט, והבא בתור אחריו אני אלך, יש לנו עוד את העמדה של המחשב החדש שלהם, הגלקסי בוק S עם עמדות תצוגה ואת הגלקסי וואץ' אקטיב 2 למי שמעוניין. מעבר לזה אני אמשיך זריז, יש לנו את כל הנושא של ה-SSD, האחסון והממורי קארד של החברה. רחוק אתם יכולים לראות ה-Intelligent Connectivity ונגיע ל-Home Appliance, למכשירים הביתיים. אז יש לנו דבר ראשון את המקררים שלהם וכאן יש לנו את ה-Black Edition. אחריו יש לנו את התנורים, את סדרת התנורים. עכשיו השנה מה שמציגים, מציגים תנור שהוא Dual Cook Flex, זאת אומרת שיש לו שתי דלתות, אתם יכולים לבשל בכפול, או לפתוח אותו כתנור אחד, או פשוט מאוד לפתוח אותו כשני תנורים. אני אנסה לראות אם זה שורי, בבקשה. כאן יש לנו אותם חצויים, ולמעשה אתם גם יכולים לפתוח את זה
כתנור אחד שלם. רעיון חביב. פמילי רע במקרר, העלינו עליו גם סרטון, זה הדור השלישי של המקרר עם המסך מחשב בתוכו. משמש לכם מרכזת לכל הבית. שובי אבק של סמסונג. עוד טיפה סבלנות, עוד טיפה סבלנות. יש לנו את המכונות כביסה. מייבשים. מה עוד? ובואו נסיים, נגיע לסוף. שם יש מרחוק פיוטשר קיצ'ן. ואחרון אחרון, זה סדרת המקררים החדשה, הסמסונג ביספוק, שאתם יכולים להתאים אותו לדרישותיכם, להגדיל, להקטין, לשחק כמובן עם המון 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 צבעים. אז רגע אני אגיע לנקודה, הנה שם יש משהו מעניין, שרואים שכן, זה המקרר. זה ממש המקרר, אחרי שעיצבו אותו, זה שוטות גם כאן. הגדולה שלו שהוא על אפס, אפשר לשתול אותו בתוך הקיר כפי שאתם רואים, אבל אני אראה לכם בצורה הרבה יותר יפה, וניתן להרחיב אותו. להתחיל עם דלת אחת, להוסיף עוד דלת ועוד דלת, שלוש דלתות, להפוך דלתות למטה חצאיות, זאת אומרת ארבע דלתות, במגוון צבעים מטורפים, ולהגדיל אותו, זאת אומרת קניתם דלת אחת, עוד שנה אתם רוצים עוד דלת, אתם פשוט מוסיפים עוד יחידה. זה החזון שלהם למקררים, והכל קבור אפס בתוך הקיר. וסיימתי, הגעתי לסוף. מקווה שלא השתעממתי יותר מדי, ביטן מאוד גדול, עשיתי את זה יחסית זריז. אפשר לבלות פה הרבה מאוד זמן בשביל לראות בדיוק את כל מה שסמסונג מציגה. אז זהו הביטן של סמסונג בתערוכת איפה 2019.